רשי אומר בישעיה למד ג', שם כתוב בפסוק, הנובי אומר, עוצם עינוב מרויז ברו, סוגר את העיניים. כתוב בפסוק, לחמוי ניתון, נימוב נאמונים. אומר רשי, לחמוי ניתון, לא יהיה מבקש לחם, כי מן השומיים יספיקו לו מזון. הוא לא יצטרך לבקש לחם, לא יצטרך לחפש פרנסה, כי מהשמיים יספיקו לו מזון. נימוב נאמונים, שם אומר רשי כבר על ילדים, מקור נימב לא יכזב, כלומר, זרעו יגדל, הילדים שלו יגדלו, וכל צרכיו יסופקו. כל מה שהוא צריך, יחתן ילדים, הכל. למה? שומר על העיניים. עוצם עינוב מרויז ברו. כאן בארץ ישראל, אמר לי אברך שגר בברכפלד, שהוא שמע את זה בשמחת בית השואבה, הוא שמע שזה פרנסה, רשי מבטיח פרנסה, הבטחה של רשי. הוא אמר שהמצב שלו בפרנסה היה מאוד נורא והיום, הוא סויפר סתם, אבל לא היה פרנסה והיה לו חובות גדולים. הוא שמע מהרשי הזה, מיד עשה לעצמו גדרים גדולים בשמירת עיניים, קיבל על עצמו מאוד שמירת עיניים. למחרת בבוקר, זה היה בכל המועד סוכות השנה, הוא קיבל טלפון מאיזה סוחר סתם, הוא סויפר סתם, כותב, הוא לא סוחר. הוא קיבל טלפון מאיזה סוחר סתם, סויחר, שהוא ביקש ממנו, אם אתה רוצה להיכנס לאיזה ביזנס גדול של סתם. הוא אמר, אני לא עסקתי בזה אף פעם. אמר לו, לא, בוא תיכנס, הוא הכניס אותו, והוא רצה לדעת בוודאות שהוא ייכנס, אז הוא נתן לו דמי מקדמה. אז אמר לו, המקדמה לבד זה היה מאוד גדול. הוא סיפר לנו את הסיפור שבועיים אחרי סוכות, ואמר לי שעכשיו הוא כבר הכיסה את כל החובות. ומאז הוא התחיל להצליח, מה לו, מה לו. לא יהיה מבקש לחם, כי מן השמיים יספיקו לו מזון. חתימה של רשי.